הטבלה הזו, טבלה שנייה בנושא של אריה דרעי, כיוון גם קשור למשפט בעבר, גם טבלאות מעניינות שנעשו אז, הטבלה הזאת הייתה באמת טבלה של פרופסור איפס, שגם רצה לבדוק את העד, יעקב שמולביץ, אותו עד שהרבה אמרו עליו שהיה נוכל ורימה, כן, מי שקורא את החומר, מה שהיה אז, אז אפשר לראות שאפילו עורכי דין גדולים, גם הם, אביגדור פלדמן, אפילו גם, העירו את העניין הזה שהעד הזה, עד המדינה שקוראים לו, קרוב ודאי שכפי שציירו אותו, היה רחוק מלהיות עד אמיתי. אם כן, מה אנחנו רואים בטבלה הזאת? הטבלה הזאת, מעניין, שאתם רואים פה את שמולביץ, את השם שלו, שמולביץ, בדרך כלל היא מופיעה הפוך, יש בזה גם רמז, אבל זה הדילוג המינימלי בכל התורה כולה. כלומר, שמולביץ מופיע כמה פעמים בתורה, אבל המינימלי זה כל 66 אותיות, גם מספר מאוד משמעותי, כתבנו ספר למספר 6, אבל פה מופיע גם 6, זה הגימטריה הקטנה של המילה שקר, כידוע, 300 שין קוף 100 ורש 200, 600 שזה 6, זה הגימטריה של שקר, ויעקב עם שמולביץ, כמו יש לנו פה פגישה הכי טובה של יעקב עם שמולביץ, מינימלי, כבר שזה עצמו משמעותי מאוד. עכשיו, מה עוד התגלה פה, וזה המעניין ביותר, נשארה פרופסור איפס, אז הוא ראה פה משהו מעניין, שזה בעצם עובר לכל אורך הטבלה, אתם יכולים לראות את זה, ממש מלמטה למעלה, יש לכם פה, אותו כמובן אותו דילוג, הנוכל, הנוכל, וההמשך של הנוכל זה, אתם יכולים לראות, מה שמופיע אחרי זה האותיות, הנוכל רימה. הנה, הנוכל רימה. אם כן, יעקב שמולביץ, הנוכל רימה. כן, עכשיו, מה שעוד מוסיף אולי לעניין הזה של שמולביץ, שאתם יכולים לראות פה, ממש סמוך לשם שלו, מופיע המילה שקרן, כלומר רימה, הנוכל שקרן, נוכל רימה, ומה שעוד הטבלה מלמד, אולי זה היסוד הכי גדול שתורת הסוד מלמדת, שכשיש לצערנו שקרים בישראל שבדרך כלל מנסים להילחם עם הקדושה, כפי שראינו בטבלה הראשונה, שכל המשפט הזה היה נגד התורה, נגד הקדושה, אז צרות באות לישראל. והנה אנחנו רואים פה ממש את מקור הצרות של ישראל, שזה ערפאת. הנה מופיע פה ערפאת, כיוון שזה האותיות של עם כשעורף אתה, שעם ישראל הם כשעורף, לא רוצים לשמות לדברי חכמים, לרבנים, משה רבנו, לא רוצים לקבל תורה ומצוות. אז כמובן התוצאה היא, כמובן חבלה, אתם רואים פה את המילה חבלה מופיעה פה גם, חבלות, וזה הכל תוצאה שעם ישראל אומר, כוחי ועושם ידי עשה לי את החיל הזה. האמת היא שפה בטבלה הזאת, בפסוקים האלה, מצאנו את כל עניין של הסכם אוסלו, שהביא הרבה הרבה קורבנות לישראל, וזה הרפת שעשה כביכול לרמות, רימה גם הרבה, שיש רמאות בישראל, כך כתוב בספרים, יש שקר בישראל, אז גם יש אותו דבר באויבי ישראל, כן, ערפאת, כל השקרים שלו, כל הרמאות שלו, של חוזה השלום כביכול, שהביא הרבה קורבנות. עם אלה, טבלה מאוד מעניינת, שיש בה, כפי שאמרנו, פרופסור איפס מצא, שהדילוג המינימלי של שמולביץ, עם פגישה טובה ביותר של יעקב שמולביץ, עם הנוכל שרימה, וכמובן שחטא עמך בפסוקים שמדברים שעם ישראל שלנו מושחת, כן, כמובן שידוע מי היה אותו יעקב שמולביץ שעליו סמכו. אם כן, זו הטבלה שהיא מוסיפה כמובן למה שאמרנו בטבלה הראשונה, שזו הייתה מלחמה של
תומה כנגד הקדושה, של שקר נגד האמת, אמת התורה, שאריה דר אמת סימל אותה.